מדיטציה צלילים, אירוחים ייחודיים וצלילים רב-מימדיים, להאזנה באוזניות בלבד. דרור רדה. ערב טוב לכולם, ערב טוב למאזיני רדיו מהות החיים, קוראים לי דרור, ואני משדר לכם בשידור חי גם בפייסבוק, גם ביוטיוב וגם ברדיו מהות החיים. וואו, אז בחודש אוגוסט אנחנו נקדיש את המדיטציות צלילים לנושא שמאוד קרוב לליבי והוא שינה. אשדר לכם סדרה מיוחדת של מדיטציות שתוכננו במיוחד לעזור לכם להירדם יותר טוב בלילה. במיוחד בתקופה הזאת שמלווה ככה בלחץ, דאגות, חרדות והרבה מחשבות של היום-יום. אז אשדר לכם פה גם ביום ראשון וגם ביום רביעי בשעה 10 בלילה. ובמדיטציות הבאות יהיו גם אורחות מיוחדות, כל מיני נושאים שקשורים בהקשבה והרפאיה וכמובן גם בשינה. אז מומלץ לעקוב. אם אתם מעוניינים בעדכונים לגבי הכלי נגינה שננגן עליהם או האורחים בתוכניות הקרובות, אתם מוזמנים לכתוב אני בתגובות, ואנחנו נדאג לעדכן אתכם לגבי התוכניות הקרובות. אז זהו, אז כולנו באמת אוהבים לישון, במיוחד אני. איכות השינה משפיעה עלינו באמת בצורה מאוד מאוד משמעותית. היא משפיעה גם על הבריאות שלנו, גם על התפקוד שלנו, על מערכת החיסון שלנו היא משפיעה, על הזיכרון, על היכולת ללמוד, על איזון של הורמונים ורגשות, וכמובן על תחושת העושר הכללית שלנו. הדבר האירוני, שאני מניח שכולכם נתקלתם בזה בשלב כזה או אחר, הוא שככל שננסה יותר לישון, יותר חזק נתאמץ לישון, ככה יהיה לנו יותר קשה להירדם. והרעיון הוא בעצם להרגיע את המיינד שלנו, בעצם להירגע ולהירדם בקלילות. אז מה שאנחנו נעשה במדיטת צלילים, אנחנו בעצם נשתמש בצלילים בכדי לתרגל הרפיה והכנה לשינה. אנחנו בעצם נתרגל הקשבה לצלילים, שאפשר לעשות אותה גם ביום וגם בלילה, שפשוט מרגיע את המיינד. בנוסף, אשמח מאוד אם תכתבו לי בתגובות איזה צלילים מרגיעים אתכם. יכול להיות ביום-יום, זה יכול להיות בלילה, זה יכול להיות צלילים מהטבע. לדוגמה, אותי מאוד מרגיע צליל של צלילה, של מתחת למים, זה משהו שמאוד מאוד מרגיע אותי. זה יכול להיות מוזיקה, חלק מהאנשים זה מוזיקה קלאסית, רגועה, או כלי נגינה שאתם יודעים שאתם אוהבים. ותכתבו לי, אני אשתדל ככה לשלב אותם בשידורים הבאים, אם יהיה אפשר. אז אני מאוד אשמח ככה באמת שתכתבו לי. אז שוב ככה ערב טוב לכל מי שיצטרף אלינו, אני דרור. והערב אנחנו הולכים לעבור מדיטציית הצלילים רב-ממדית להרפיה לפני השינה. אז למה בעצם אני קורא לזה מדיטציה רב-ממדית? זה בגלל שאת המדיטציה אני הולך להעביר לכם באמצעות הראש, שאתם לא רואים אותו כרגע, אני אראה לכם אותו שנייה על המסך. הנה, זה הראש, אתם יכולים לראות גם את הקערות טיבטיות כבר מוכנות, היום אנחנו נעשה בעצם מדיטציה עם קערות טיבטיות מהממות, ובעצם הראש הזה מדמה את השמיעה האנושית, יש לנו מיקרופון אחד בצד הזה, ומיקרופון אחד בצד הזה, ובעצם אתם מקבלים פה צליל שהוא רב-ממדי. אני אדגים לכם את זה עכשיו. עכשיו שמעתם את זה באוזן שמאל, עכשיו באוזן ימין. התמונה הפעם בווידאו יצאה לי הפוכה, אז הצדדים הם הפוכים, אבל באוזניים זה בעצם צד שמאל, וזה אוזן ימין. תימא, אני אהפוך את זה שנייה רק בשביל הסדר הטוב. וופ. בוא נראה. צד ימין, צד
שמאל. יופי, עכשיו זה מסונכן גם עם הווידאו למי שרואה בפייסבוק. כמובן בשביל לשמוע את החוויה הרב-ממדית של כל הצלילים וכל הכיוונים צריך לשים אוזניות. אז זהו, אז בעצם המדיטציה הצלילים עצמה היא בעצם חוויה של הקשבה עמוקה. טוב, תראו אותי שוב. כן, ככה. בעצם אנחנו מקשיבים, מקשיבים לצלילים. גם אם אתם לא אנשי מדיטציות, ואתם פחות מתרגלים מדיטציות, אתם יכולים פשוט להקשיב לצלילים. מה שקורה זה שהצלילים מאיטים את גלי המוח ממצב ערות של בטא למצב הרבה יותר רגוע של גלי אלפא וגלי תטא. ואפילו דלתא, שזה מצב של שינה עמוקה. זהו, ועל הדרך אנחנו נלמד קצת על צלילים, על כל מיני כלי נגינה, על המאפיינים של הצלילים, ואיך להקשיב ולהתבונן בהם, כמובן הכל בצורה חווייתית. טוב, אז המדיטציה עצמה היא אקטיבית, יש לכם חלק שהוא מאוד מאוד חשוב. בעצם התפקיד שלכם זה למצוא מקום שקט ונוח שלא יפריעו לכם. מומלץ למצוא אפילו מקום כמה שיותר חשוך. בכלל מומלץ איך לישון במקום חשוך, אז רצו לחסות חלונות וכל דבר שמוציא אור. אז אחד, שתיים, מאוד מומלץ בעצם להוריד את הטמפרטורה בחדר לסביבות ה-20-21 מעלות צלזיוס. זה בגלל שהגוף שלנו מתקרר שהוא ישן, ובעצם הטמפרטורה הנמוכה בחדר עוזרת לו להירדם. מומלץ כמובן לעצום עיניים, אנחנו עוצמים עיניים בכדי להוריד את כמות האינפורמציה שנכנסת לנו למוח ומאפשר לנו ככה להתבונן פנימה, טיפה יותר להירגע ולהתבונן בצלילים ולהתמקד בהם. ובעצם כל הרעיון הוא בעצם להתבונן בצלילים ופחות במחשבות, זאת אומרת שלשים את תשומת, למקד את תשומת הלב שלנו בעצם בצלילים ופחות במחשבות. אם עוברות מחשבות זה בסדר גמור, ממש הדימוי הנפוץ הוא בעצם להתייחס למחשבות כמו עננים, ותת להם לחלוף ככה בשמיים ולעבור הלאה. ובעצם אנחנו תמיד חוזרים לצלילים עצמם. עכשיו חשוב לזכור שבדרך כלל הצלילים נעימים, במיוחד של הקערות טיבטיות, אבל לפעמים גם הצלילים יכולים לעלות כל מיני תחושות שהן פחות נעימות, אז גם אם הצלילים נעימים וגם אם פחות נעימים, מומלץ לשמור על איזון, להתבונן בהם ולזכור שהם עוברים. וכמובן הרענו להירגע, אתם יכולים גם להכניס כוונה, זה באמת שעה שהמוח נרגע, ומבחינה נוירולוגית נבנות רשתות חדשות במוח, אז כל פעם שאנחנו מכניסים כוונה, רגע לפני השינה ובכלל במדיטציה, אז אנחנו כבר בונים את התשתית הנוירולוגית לכך, אז זה ממש מומלץ, זה יכול להיות אהבה, זה יכול להיות בריאות, זה יכול להיות זוגיות, כל דבר שאתם רוצים. וזהו, והעוגן שלנו היום יהיה טנפורה, עוגן שאני מאוד אוהב לעבוד איתו. טנפורה זה כלי הודי עתיק שנמצא ברקע, סוג של דרון. נמצא ברקע ובדרך כלל נהוג לפסל עליו את המוזיקה. אז זה בעצם יהיה הצליל שאנחנו, שיהיה העוגן שלנו ככה מאחורה. כל פעם שאתם מרגישים שאתם קצת נסחפים עם המחשבות, אתם מוזמנים ככה לחזור לטנפורה. כלי מפנט. זהו, בסדרה הזאת של המדיטציות, אני אחזיר אתכם מהמדיטציה לאט לאט ובעדינות. אני אעשה לכם סוג של fade out כזה בדקות האחרונות, לטובת מי שרוצה להמשיך לישון. רק שימו לב, למי שצופה בפייסבוק, יכול להיות שפייסבוק יעביר אתכם לסרטון הבא בצורה אוטומטית. אם זה קורה לכם ואתם צופים בהקלטה, אז מומלץ לשנות את ההגדרות תחת הפייסבוק בסרטונים ותמונות. יש הגדרה שנקראת הפעלה אוטומטית, ואפשר פשוט לשנות לאף פעם. אנחנו נתחיל בטכניקות של נשימה והרפאיה עם הקול שלנו, שיעזור לנו להכין את המיינד ואת הגוף שלנו לשינה. אז אפשר להתמקם. אתם מוזמנים לעצום עיניים, להתנתק מהמסך. ולהתבונן
ולאט לאט להעביר את המודעות שלכם מהמחשבות אל הלב. אפשר לשים את היד על הלב, להרגיש את הדופק פועם. ולקחת נשימה עמוקה עמוקה דרך האף, לספור עד 5, ולהוציא. ניקח עוד נשימה עמוקה דרך האף, נספור עד 5, ונוציא. ניקח עוד נשימה עמוקה עמוקה עמוקה, נמלא את הריאות באוויר, נוציא. עכשיו ניקח נשימה עמוקה, נכניס אוויר ונחזיק אותו כמה שניות, ואז נוציא צליל של אנחה ונמקד את תשומת הלב שלנו ממש ברטט ובצליל שעובר בכל הגוף. ממש להוציא את כל האוויר עד שלא נשאר כלום. ניקח עוד נשימה עמוקה עמוקה ונחזיק את האוויר ונשתמש בקול שלנו להרגיע את הגוף. תנסו להוציא צליל כמה שיותר ארוך. הוא לא חייב להיות יפה, הוא לא חייב להיות רציף. כל נשימה עמוקה, אחרונה, אחרונה, הרבה אוויר. ולהוציא הנחה איטית. ולאט לאט אפשר לחזור לקצב של הנשימה הטבעי שלנו. אפשר להרפות את הראש. להרפות את הסנטר. לשחרר את השרירים בפנים. להרפות את הלשון. אפשר להרפות את הצוואר, לשחרר את הכתפיים, את כל המתח. להרפות את הגב. להרפות את הרגליים. ולאט לאט למקד את תשומת הלב שלכם בחזרה בצלילים של הטנפורה.
אפשר להמשיך את ההתמקדות בצלילים. שימו לב לעוצמה של הצליל. האם הוא חזק? האם הוא חלש? צדדים, האם הוא מגיע מלפנים? אפשר לשים לב לגובה של הצליל. אפשר לשים לב לגוון של הצליל. במיוחד בקערות טיבטיות אפשר לשמוע את האוברטונים, את הצלילים העיליים. שימו לב לשקט בין הצלילים. שימו לב לחלל, לתעודה של הצליל. בכמה דקות הקרובות תנסו להתבונן רק בצלילים. ופחות במחשבות.
לאט לאט. בעדינות. אפשר לקחת נשימה עמוקה ולהוציא. מי שרוצה יכול להישאר עם עיניים סגורות ולהמשיך לשינה עמוקה וטובה. מי שרוצה יכול לפתוח עיניים ולחזור לאט לאט לתחושות הגוף. ונסיים בהודיה והוקרה תודה לגוף שלנו ולצלילים. אני מאוד מקווה שנרגעתם. אשמח אם תכתבו לי בתגובות איך אתם מרגישים. תודה רבה שלקחתם פסק זמן. הצטרפתם אליי. אתם מוזמנים להצטרף אליי גם ביום רביעי וביום ראשון ב-10 בלילה. שיהיה לילה טוב וחלומות פס.